ברוכים הבאים לעוד יום של דיבור. אני מתעצבן פה עכשיו. אני בהלם. והיום כולם נגד אחד. ולא, אני לא מדבר עליי הפעם, אלא על בן סער, שחקן צ'לסי לשעבר ומכבי חיפה בהווה, אחד החלוצים הטובים שגדלו בישראל, ואחרי פציעה ארוכה הוא חזר ובגדול. אז איך זה יעבוד? אנחנו נשחק 5 סיבובים פסיכיים, שמי שיצבור יותר ניצחונות בראונדים יזכה בקרב כולו. בקיצור, חפרתי מספיק, יאללה, בואו נתחיל בטירוף. מה קורה חברים, וברוכים הבאים לעוד יום של טירוף. והיום כולנו, כל מי שאתם רואים פה ואני, הולכים לעשות ראש בראש נגד לא אחר מאשר בן סער. בן סער, כן, כן, לא אחר. בן סער ממכבי חיפה, כן, כן, ממכבי חיפה. איפה הוא? איפה הוא? סער, אני אומר לך אמיתי. הוא יבוא עד הגדר, הוא יבוא עד הגדר. חברים, אני אומר לך. לפני שאנחנו מתחילים, רציני אבל, אתה רוצה להגיד למשהו לבלוג? אתם נראה לי מפחידים אותי כולכם. אנחנו הולכים לנצח אותך, תשמע. נראה לי בכושר C, כאילו, כמו שאני מסתכל פה. מי אתה חושב שינצח? אמיתי אבל. אנחנו או אתה? אם להיות כן, אני חושב שאני אנצח, אבל בוא נראה, אני אחדים לעשות. וואי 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 וואי. עדיף לעשות מאשר לדבר, אז בגלל זה אני... בקיצור חברים, בלי יותר מדי חפירות, בואו נתחיל בטירוף. אתה יודע איזה התרגשות? בוא'נה, הם לא מבינים בכדורגל, בוא'נה, זה אחד השחקנים. בא בצ'לסי, בא בבאר שבע, בא בהרבה מועדונים בכירים, עכשיו הוא במכבי חיפה. קרנבל, אנחנו הולכים לנצח אותו, אל תדאגו. טוב, אז האתגר הוא כזה, יש לכם 34 שניות, לבעוט 34 כדורים לשער, ראש בראש איתו, בעצם כל כדור שאתם בועטים זה נקודה לכם, כל כדור שהוא בועט זה נקודה לו. רק מישהו אחד מאיתנו יכול בעצם... צריך כאילו לבחור. כן, צריך עכשיו לבחור. אני מתנדב. צריך מישהו מהיר, ומישהו שיודע לעשות במהירות גולי לשער. מה, אתה מהיר, אבל וואלה, אני לא סומך עליך בגולים. לא, לא, פחות, פחות. אני, אין לי בעיה כאילו לנסות. יכול להיות שאתה מתעלף באמצע, אבל אין לי בעיה כאילו... אין לי בעיה לנסות, זה דבר ראשון. למה אתה, אבל אתה לא סומך לעצמך ב-100%? סומך, סומך. מה אתם אומרים, אביב, יש החלטה? אביב. יאללה. יאללה, אביב. חבר'ה, הלך עלינו, כל הכבוד. יש עמוד. בוא נראה. מה זה כאילו אני כמו ספגטי, אני אחד מתחיל מפה, שני מפה, מתנשקים כאילו בסוף איך לא... יאללה! אימאלי! אימאלי! 34 כדורים ו34 שניות. יאללה, יאללה. אם נצח אותו בקלות כאילו, מה זה? מכבי חיפה? בסדר. אני שחקתי ברמלה. ברמלה שיחקתי, בנערים של רמלה, אתה יודע מה זה? הכוכב של אפרוחי שואם. חיפה? האפרוחים של רמלה. וואו, מעניין. מעניין מה הביאו לי. היה בסדר, לא? מה אתה אומר על זה? חושב שאתה הולך לנצח? לא, אמרתי לו שהוא נראה לא רע. 3, 2, 1, גו! חברים, הייתה פה תבוסה. לא, אני גם ימני, אני גם ימני. אתה יודע שגם אנחנו לא עושים את זה, האמת, ביום רגיל או במשחק או באימון. אז גם לי זה היה מאתגר והיה כיף. וואי וואי, יש לו 1-0, איזה התחלה גרועה. טוב, מה שקורה עכשיו זה בעצם לכל שחקן יש 5 ניסיונות לנסות לתת משקוף. ואז זה כמה מ-5, נגיד פגעתי 3 פעמים במשקוף, אז זה 3 מ-5. מי שעושה יותר משקופים מנצח. מאיתנו יש 2 מתמודדים. רגע, נדחפתי, הטוב מ-5 אתה אומר. טוב מ-5. לנו יש יתרון. למה? כי אנחנו גרועים. You can't win. אז יש לנו יתרון, מגיע לנו יתרון. במקום 5 ניסיונות, בעצם יש לנו 10, כי זה 2 מתמודדים. אני מעיד על עצמי, וואלה, לא הכי בן אדם מדויק, אוקיי? לבחור אותי זה לא הצעד הנכון במשקופים. חד משמעית, לא. אני באור. אור ובנו. יאללה. אני מוכן. אני אין לי זכות. יאללה, אור ובנו, זור ובנו. אתגר המשקופים. תקשיבו חברים, תעצרו עכשיו הכל הכל הכל. אני יודע שהרבה מכם צופים דרך הטלוויזיה. חבר'ה,
תעצרו הכל, שימו פאוס ולכו תשימו סאב גם דרך הטלוויזיה מהמשתמש של אמא, של סבתא, של סבא, של אבא, של החתול, של הדג. חברים, בבקשה, זה חשוב לי מאוד, שימו סאב. חבר'ה, ברגע שאנחנו נגיע בסרטון הזה, כן כן בסרטון הזה ממש, ל-20,000 לייקים, אני והחברים שלי הולכים לעשות כדורגל כמו שעשינו פה, אבל איתכם הצופים בבית. חברים, בקיצור, 20,000 לייקים, קבוצה שלי נגד הקבוצה שלכם. Let's go. בן, אתה ראשון? אני אקח את האחריות. יאללה, הוא לוקח את האחריות להיות ראשון, חברים. נותן לך מזל. חבר'ה, מי שמאמין בנו, בתגובות עכשיו תרשמו, אני האמנתי בך, בנוז. אני האמנתי בכם. אני מאמין בבנוז. 3-2-1, הנה גם. קיצור ראשון של בן, let's go. קרוב. בן לא עושה 5v5, אנחנו רגועים, מוכן? כן, אני חלום גדול. ניסיון ראשון של בנו. איפה? יואו! יואו! זה היה קורה, זה פחות תופס. ניסיון ראשון שלו. הוא מרוכז, מרוכז. הוא מרוכז, הוא מרוכז. היידה! עכשיו תור בן, אני מפחד. יואו, זה ככה! חשבתי שפגע, לא יודע, אולי לא ראיתי לה. חבר'ה, בדקנו עכשיו במצלמה של יונה, כלום, לא נגע. תור שני של בנו. קדימה, חבר'ה. בנו זכה מקום היום. תור שני של אור. כאילו, אני שמח עליך. חברים, מה השנייה תרשמו בתגובות, מה אתם חושבים, אם אור יצליח או לא? קרוב אבל, באמת קרוב. אז אחרי שתי סיבובים, לנו יש אחד, לבן יש אפס. רגע, אנחנו במצב טוב, יחסית. עכשיו תור בן. הוא עשה את זה בכזה דיוק. טוב, אני בהלם, יש לנו אחד-אחד, בנו, אתה חייב לתת את זה. תן לי. מה, נחי, הוא חיכה לסוף, אני אומר לך. הוא חיכה לסוף. יש לי עוד 3 כדורים בתכלס, אבל עכשיו אני חייב להחליט. תראו, משקוף. יש! בנוז! מספר אחת שלנו. שחקנים מקצוענים הבאתם לי פה. שיר, חזק, אנחנו פריירים. אנחנו הולכים לקרוא אותך, על מה אתה מדבר בכלל? הכנסתם אותי פה עכשיו לבלבלה, לא יודע. שמע, אין עוד אחד. תן לו 3 ככה, אחרי 3 הוא בכלל לא תיבר. די! גאון, הוא גאון. כדורגלים מקצוענים לא באתי ככה. גור את המשחק, אני אתעצבן פה עכשיו. יואו, יואו, יואו. גור את המשחק. לא. יש! יש! טועים, לפי מה שהבנתי, לפי החישובים שלי, ניצחנו. עורך, שים לנו מוזיקת דרמה, בבקשה. שם? כאילו, לא שם. הוא שם, הוא שם. שלא יעבוד עלינו. לא, הוא שם, הוא שם. לא עושה איזה קטע, אחי. הוא שם, הוא שם. חברים, אנחנו בקטע דרמטי. אחת אחת. וואלה, ריגושים. וואו. אחת אחת. משקופים ניצחנו. מה הקטגוריה הבאה אבל? האתגר הבא שלנו זה בעצם שוער ניטרלי, אחד על אחד, מישהו מאיתנו מול בן. אני אומר, בואו ניקח דילן. מה? אני גם חושב. אני לא חושב דילן. דילן זה לא, אחי. למה אני, מה אני? דילן, תגר. אתם מסוגל, אחי. מסוגל. איך אני? אנחנו מאמינים לך. הוא לא שחקן הגנתי. הוא יודע שחק בהתקפה. תהיה בהגנה טוב, שים גול אחד, תהיה בונקר, ניצחנו את זה. תביאו לי את הנעליים שלי! שוער ניטרלי, אחד על אחד. טוב, אז בגלל שיש לנו יותר כדורים מקונוסים, החלטנו לעשות את הגבולות של המגרש בעצם עם כדורים. זה הגבולות נגרש שלנו. טוב, חבר'ה, ובגלל שקשה ממש לעצור את בן, שמתי שתי שורים עכשיו. דברים בלי כפפות.
חברים, אני נגד בן, אחד על אחד, ראש בראש. לטס גו. תקשיב לי ותקשיב לי טוב. שומע. אני הולך לנצח אותך. וואו, וואו, אוקיי. אני הולך לנצח אותך. חכה, נעשה חימום, חכה, אני מתחבן. לא, אני מחומם. איך בסוף שמו אותי בשער, אבל וואלה, לפחות יש לי פה אח שלי היקר. אני יודע שאני לא לבד. בלי טילים, אה? בלי טילים. בלי טילים. יאללה, קדימה. אילן, אנחנו מאמינים בך. תוקעים עליך, קדימה, בהצלחה. יו, תראו אותו, בואו. זה קצת הגעה, זה קצת הגעה. מה זה? אוה! אוה! חבר'ה, אתם שתי שערים בשער, מה זה הדבר הזה? אתם איתנו הנגדם? הם ניטרלים, זה כל הקטע. חברים, אני מתאזכר, המשחק הוא עד 3. מוכן? בטח. יאי! יאללה. יאי! יאו, אני לא מבין! הלאה, גדול. 2-0, לא עוד גול אחד ומנצח. אין לי אוויר. כפיים לדילן לביתה, כפיים! יו! הראו פה גופה, אחי, למה שבר אותי. שפשפתי את זה, אחי, הייתי קרוב, אחי. זה לא הוגן. היה מצוין. זה לא הוגן. אפילו אני קצת מזיע וקשה לי לדבר, אז טוב מאוד. 2-1 בינתיים. בוא נמשיך, לא? אני לא בטח כזה בקרות. אין בעיה. בוא נראה. טוב, אז בעצם מה שהולך לקרות עכשיו זה בעצם הטוב משלוש. כל אחד יש 3 בעיטות, ליבות לשער. מה שעושה יותר, מנצח. פנדלים! חברים וחברות, זה הסוד שכל כדורגלן שמבין עניין קצת יודע, זה לתת פה קיפול, וזהו, ויש לך טווח, אתה מבין? ההוא בטוח, הוא עולה לראונד בתקן, אחי. כן. אפלוזי. כן, ואמא שלי. תשמע, בתקן אני חיה, אם זה היה תקן עכשיו הייתי שובר את כולכם, נודר נדר. האמת שדווקא דיוק הם לא רואים, הם גם היו באתגר המשקופים, ניצחו אותי. יאי! שמתי לב, מה קרה שם? האמת, תשמע, 1-3 זה לא רע, אתה חושב על זה. הם פשוט יצא להם שם מזל, או לא יודע מה, איך זה קרה. 1-3 זה עוד היה בסדר, זה סביר, מה-16. אבל בוא נראה עכשיו פנדלים, בוא נראה. היה לך את כל השער ודווקא עליו בעטת? מה זה? זה לא החימום, זה המשחק עצמו? עד אפס. מה זה? גאי עכשיו נותן בורות. הוא עד שנייה הוריד לשוער את הראש. אני חייב לעצור את הפנדל של בן סער, כאילו, אני לא יודע, זה לא נשמע ריאלי. משחק אחר לגמרי עכשיו. די, עוד גול אחד, אנחנו מנצחים. יש! וואו! מצב נתון. אחרי שתי סיבובים, שתי בעיטות בעצם, בן על 2, יונה על 1, גיא על 1, 2-2, סבבה. אז עכשיו תור יונה, בוא נראה אם הוא יפקיע. יונה, בוא. נבט לימין.
בועט לו לשמאל. אני אעשה משהו שאני לא עושה בדרך כלל, אני מסתכל על השוער עכשיו גם, אני מסתכל עליו ואני הולך איתו. מסתכל לך בעיניים גם. חברים, בניצחונות 3-1 לא, זה לא טוב בכלל. אני אומר נבחרת הכי טובים שלנו פה, אור וגיא. איזה מחמד, אילן, תודה רבה. כן, אני... תשמעו, אתם גם לא משהו, אבל אתם הכי טובים פה. תקשיבו, המשימה היא כזו, אנחנו צריכים מהקרן לעשות גול בקשת. בלי שוער. בלי שוער. אור וגיא, בוא. יאללה. בעיטות מהקרן. כל אחד יש שתי ניסיונות, אתה מתחיל הפעם, סבבה? אני מתחיל. יאללה. קרנות לשער. בן, אתה מוכן? אני מוכן. יאללה. יופ, יופ. בחוץ. מי ראשון? טוב, רוצה להיות ראשון? ניתן לגיא ראשון. אני? פס לנו את הכבוד, יאללה. יאללה. בהצלחה לנו. יש! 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 לטס גו, חברים, 1-0! יאללה. יאללה, אור! היי! היי, היה! עדיין 1-0. חברים יקרים, ניסיון שני של בן. בוא נראה מה עובד פה, איך זה עובד, האם הוא יצליח. בינתיים 1-0 לנו. טוב! 1-1! איך זה הגיוני שהוא ככה מקפקף אותנו? גיא, עשית אחד, תן גם את השני, יאללה. תן את השני ואנחנו מנצחים. הלוואי, הלוואי, בוא נראה. אתה נותן את השני, אנחנו מנצחים. בעזרת השם, בוא נראה. אני מוחזר ממך. מה אני אעשה, מה אני אעשה? עכשיו אנחנו עושים עוד סיבוב לשובר שוויון, כדור אחרון, let's go. חברים, אנחנו בטקו של אחד. לא! לא מאמין, אסור להפסיד פה, אסור, זה הפסד רביעי. לא מאמין. הכל כרגע עליך. הכל עליי כאילו? הכל עליך. יואו. גם אני עליך כאילו. וואי. גם אתה עליי? בלי לחץ, כן? אני איתה, אם אתה לא כובש, אז אני מנצח. אבל בלי לחץ. בלי לחץ. בלי לחץ? בלי לחץ. אין בעיה, אין בעיה, בלי לחץ. מכיר את האלה שמתעצבן סתם כאילו, רגע, אבל אתם באתם מפה ואני באתי משם. רגע, אז אולי גם ור, אין ור פה בעניין הזה? היי דור! מקווה מאוד שהייתם. כמובן, אל תשכחו לשים סאב, לייק, פעמון ותגובה. מהר! מהר אבל, מהר! רוצה להגיד משהו לסיום ככה, איזה מילה טובה על זה שתרקפת לנו את הצורה? וואי, היה מדהים, היה כיף. אני גאה בכל אחד ואחד מכם. יש כישרון, אתה אומר. יש כישרון, אבל בסוף רק אחד מנצח. לא נורא, חבר'ה, לא נורא. גולדסטאר, תלהקו אותנו אם אתם רואים את זה, זריז ללהק אותנו. בן, תגיד להם לשים לייק, בן, תגיד להם. שימו לייק. שימו לייק עכשיו! אם הוא אמר לכם לשים לייק, שימו לייק, חבר'ה, דחוף. אני עדיין בהלם, כאשכרה בן הגיע להתארח אצלי בבלוג, כיף לנו את הצורה אמנם, אבל הוא אשכרה היה איתנו בבלוג, חבר'ה. אז כמובן, אם תאהבו את זה, או תשנאו את זה, איך שלא תסובבו את זה, תוכן הכי משוגע ביוטיוב ישראל. יאללה חברים, אנחנו נתראה כבר בטירוף הבא, לא בכדורגל. יאללה ביי.